שלום לכולם. אז כמו שתמר הקדימה, אנחנו באלפא טאו, אז קודם כל די גאים שלקחנו וגנבנו את הטכנולוגיה מתל אביב והעלינו אותה לירושלים, אבל הקמנו ממש בימים אלה, נפתח מפעל האיזוטופים הראשון בירושלים, בהר חוצבים, וזה חברה עם הרבה מאוד אתגרים. אז כמו שהיא ציינה קודם, ביליתי בערך 10 שנים חיי בתחום לקחת טכנולוגיות from the bench ולהביא אותם לשוק, ועשינו את זה בחברה האחרונה, זה היה בבריינסווי עם 3 אישורי FDA, והיו אתגרים מאוד גדולים. אבל כאן האתגר הוא לא רק לעבור את כל המכשולים, גם המדעיים, גם הקליניים, גם הרגולטוריים, כמו כל טכנולוגיה רפואית, אלא לנו יש גם את הרגולציה הרדיואקטיבית, שהיא בהחלט מכניסה פה עניין לכל זה. אז קובי דיבר קודם על אהבתו ללגו, אז אני אומר, התחלנו עם הקוביד באלפא, אנחנו עוברים דרך דלתא ואומיקרון, עד שזה לא יגיע לטאו או אפילו לזטא, אז אנחנו בינתיים צריכים לחשוב איך אנחנו מתמודדים כל הדבר הזה, ולכן ברשותכם אני אשאר עם המסכה. אבל אני, בעצם אלפא טאו היא החברה הראשונה שנכנסת ומכניסה קצת חיים לכל התחום הזה של רדיותרפיה, שבגדול, מי שמכיר את התחום, דברים דרמטיים לא קרו שם בעשורים האחרונים, ובעצם פעם ראשונה שאנחנו לוקחים ומשתמשים באלפא פרטיקלס כדי לטפל בסוליד טומרס. אז מי שמכיר, יש פתרון אחד של בייר שמשתמשים בו סופיגו כטיפול סיסטמי ספציפי לפרוסטט קנסר עם גורות בעצמות, אבל בעצם הפיתוח שהתחיל באמת באוניברסיטת תל אביב, ותכף אני אספר את הקוריוז הראשון הפרקליני שהתחיל, אז בעצם פעם ראשונה מאפשר לטפל בכל סוג של סוליד טומר ולהחדיר לתוכו בצורה יעילה וגם בטוחה אלפא פרטיקלס. עכשיו, כמו שאמרתי, זה התחיל באוניברסיטת תל אביב, זה בכלל לא התחיל לא ברפואה וגם לא בביולוגיה, זה התחיל בפיזיקה פיור, אחד מגדולי מדעני הגרעין בארץ, וכשאנחנו מדברים על מדען גרעין, זה היה בכל מוסדות הגרעין הידועים והפחות ידועים, הגיע עם איזה רעיון שאפשר לקחת אלפא פרטיקלס ולעשות איתם שימושים בכל מיני תחומים. אחד התחומים שעניינו אותו זה בכלל תחום של מיקרו-אלקטרוניקה, וזה באמת עבד, לבדוק שכבות של גידול בפאבים, כמו אינטל וחברות כאלה, להשתמש בחלקיקי אלפא, וזה עבד וזה היה יפה, אבל כשהוא הגיע לאנשי הביצוע שהיו צריכים להחליט, אמרו, אנחנו עם רדיואקטיבי לא רוצים להתעסק, תודה רבה, תחפש קולגות שלנו במקום אחר. ואז הוא נזכר שבפקולטה היה איזה מישהו שאמר לו, תשמע, אולי האלפאות האלה יכולים להיות טובים למשהו בתחום הרפואה, הוא לא זכר מה. אבל כשהוא בלית ברירה היה צריך למצוא משהו אחר לעשות עם הטכנולוגיה, אז הוא חשב, אולי זה יהיה סרטן. בדיעבד שהוא פגש אחרי כמה שנים וכבר היו תוצאות טובות מהטיפול של האלפא דארט בסרטן, אז הוא פגש אותו, אומר לו, תגיד לי, מה היה הרעיון שלך? אז הוא אומר, אני חשבתי שזה יכול להיות טוב לטיפול בפונגוס בציפורניים, אבל טוב שהוא לא זכר, והיום אנחנו כבר אחרי 100 מטופלים בצורה מאוד מוצלחת, בעיקר פה בארץ, אבל גם בעולם, ותכף אני אדבר על זה. והמצחיק הוא שמכיוון שזה התחיל בפיזיקאי, שאין לו מושג איך עושים פרקליניקה, הוא לא שמע, הדבר היחיד שהוא ידע, הוא רצה לנסות לראות, אמרו לו, בוא תנסה את זה בגידול סרטני, אומר, איך אני אעשה את זה, בוא נראה בכלל אם אני אחדיר את זה לחיה, ומה קורה כשאני מחדיר אלפא לתוך איזשהו רקמה. אז אתם מבטיחים שזה יישאר פה בחדר, כן? אבל אשתו הייתה אחות באחד הבתי חולים, והיא פשוט הביאו לו כלוב למעבדת הפיזיקה עם עכברים, וכך הוא התחיל את הניסויים הפרקליניים שלו, הוא לא היה לו מושג בכלל איך עושים את זה, ואז הוא התחבר לפרופסור יונה קיסרי, וביחד הם התחילו לעשות את זה כמו שצריך. באמת התחילו תוצאות יפות, אבל כמו שתמר רמזה פה, חברה, וזה נושא לדיון שלם, על באמת איך לקחת טכנולוגיה ובסוף לגרום לה, כמה שהיא תהיה נפלאה ונהדרת, אם לוקחים אותה בפאת הנכון, אז אפשר להביא אותה
לידי בגרות. פה היו קשיים עד רמה שהחברה התפזרה וכבר כל הצוות כבר התייאש מזה, ואנחנו בעצם לקחנו ועשינו ריבשפלינג של כל החברה. אז בגדול אנחנו, כמו שאמרתי, פעם ראשונה לקחנו את האלפא שבעצם אנחנו מקבלים אותו מחלקיקי רדיום שכמו שאתם יודעים כבר מארי קירי לפני יותר מ-150 שנה מצאה את זה, אבל הבעיה הייתה שאלפא הם מאוד מאוד, החלקיקים שלה מאוד פוטנטיים, אבל הם, הטווח תזוזה שלהם בתוך רקמה ביולוגית היא מאוד מאוד מוגבלת לסדר גודל של כמה עשרות מיקרונים, ולכן לא היה לזה משמעות קלינית מצד אחד. מצד שני, כל מי ששומע ובתחום הרדיאשן שומע על חלקיקי אלפא, הוא מאוד מאוד נפחד מהעוצמה שלהם. אז בעצם לקחנו את היכולת הזאת של האלפא והפכנו אותה למשהו שאפשר ליישם אותו באמת בגידולים בסוליד טומרס. כשהיום אנחנו מדברים על ריספונס רייט של יותר מ-78% ועם סייפטי ממש מושלם של הטיפול, וגם כל התופעות לוואי שאנחנו מכירים מ-radiation therapy לא קיימים. עכשיו רק כדי להסביר טיפה פיזיקה לא יותר מדי, אז חלקיק האלפא הוא חלקיק גדול וכבד, הוא בעצם הגרעין של ההיליום, ואומנם הוא אנרגטי כשהוא נורא מתוך האיזוטופ שלו, הוא אנרגטי מאוד, אבל הוא נעצר בקלות מאוד מאוד גדולה. ולצורך העניין, אם אני לוקח sheet of paper או את כף היד שלי ואני יורה עליו חלקיק אלפא, הוא ייעצר מיידית, וזה אומר שהיכולת התנועה שלו בתוך רקמה מאוד מאוד מוגבלת. לעומת זאת, המודליטיז האחרים של רדיאשן שאנחנו מכירים, הבטא והגמא במיוחד, הם מסוגלים לחדור כל תווך, בטח כל תווך ביולוגי, והדבר היחיד שיעצור אותם זה קירות הקונקריט הגדולים או שילדינג של אופרת, שזה הדבר היחיד שיעצור אותם. עכשיו, מה היתרון הגדול של אלפא בהרג של תאי סרטן? אז בעצם אנחנו יודעים שכדי להרוג את התא אנחנו צריכים להגיע לגרעין שלו ולהרוס את ה-DNA, ובעצם מה שקורה ב-radiation סטנדרטי, אז יש פה אפקט שרשרת שקרינת הגמא או חלקיקי הבטא פוגעים בחמצן שנמצא בתוך הרקמה, והם בתורם יוצרים רדיקלים חופשיים, הם פוגעים ב-DNA וגורים לשבר, בדרך כלל יהיה שבר אחד גדילי בתוך ה-DNA, מה שאנחנו יודעים שיש הרבה מנגנונים שיכולים לתקן את זה, ומה שאומר גם שהטיפול קרינתי הוא מאוד תלוי חמצן, זאת אומרת גידולים אפוקסיים יהיו לא מגיבים לקרינה. כשאנחנו מדברים על האלפא, אין לנו את כל המגבלות האלה, כי בעצם חלקיק האלפא פוגע ישירות ב-DNA, וכשהוא מצליח לפגוע ב-DNA, אז ההרס שם הוא בלתי ניתן לתיקון, מה שאומר שאנחנו כבר יכולים לקחת קבוצה גדולה מאוד של חולים, או שלא יגיבו, או שיפסיקו להגיב לקרינה, ואנחנו נוכל לתת להם אלפא. ומעבר לכך, רמת האנרגיה שאנחנו צריכים בעצם, כמות החלקיקים, מכיוון שכל חלקית הוא הרבה יותר חזק מאשר חלקיקי קרינה רגילים, אז זה אומר שאנחנו overall צריכים להשתמש בהרבה פחות קרינה, מה שאומר שגם אפשר לעשות טיפול חוזר לכאלה או שלא טיפלנו מהם בצורה מספיקת, או שהייתה להם חזרה של המחלה, וזה כאן זה היתרון הגדול. אבל, ואמרתי עד היום לא טיפלו באלפא, בעיקר מהסיבה שעם הגמא או הבטא אנחנו יכולים להגיע לכל מקום, ואנחנו יכולים בקלות לחסות גידול, לעומת זאת האלפא אנחנו צריכים להחדיר אותו לתוך גידול, ואנחנו צריכים לגרום לו להגיע לכל האזורים שאנחנו רוצים. אז הצורה שאנחנו עושים את זה, אנחנו נראות את פה סרטון, זה עובד, סליחה. אוקיי, אז אם זה גידול, אנחנו בעצם משתמשים באפליקטור, סוג של מזרק, שמחדיר בעצם חתיכת, היום אנחנו משתמשים בסטיינלס סטיל, אבל זה יכול להיות טייטניום וחומרים אחרים, שהוא בעצם מצופה על שטח הפנים שלו ברדיום 224, שהוא עובד עכשיו בעצם כמו פצצת מצרר. עכשיו, במקום לקבל טווח פעולה של האלפות, של כמה עשרות מיקרונים בודדים, אז מה שקורה שבעצם כל הבנות של הרדיום, עד שאנחנו מגיעים לאופרת יציבה, בעצם מתפשטות לטווח הרבה יותר גדול. ועכשיו במחט אחת, בגודל, אורך של סנטימטר,
עם קוטר של 0.7 מילימטר, אני מסוגל לחסות גליל, בעצם אזור הרג של סדר גודל של 5 מילימטר, חצי סנטימטר, ועכשיו זה כבר הופך להיות מעניין קליני. זאת אומרת, כשאני מחדיר מחט אחת כזאת, היא תעשה total destruction בקוטר של 5 מילימטר. ואם אתם יכולים לראות פה, סיכום בעצם של כל השרשרת הזאת, שכל בת של הרדיום שנפלטת מאותו מקור, היא בעצם הופכת למקור אלפא בפני עצמה, והדיפוזיה שאותן בנות עושות, וכאן משחק לטובתנו זמן מחצית החיים של הרדיום 224 שהוא 3.6 ימים, מה שאומר שאם אנחנו מחשבים אז בערך אחרי 15 יום כל האקטיביות נשטפת לתוך הגידול ובעצם אפשר לשלוף את המקור והוא בעצם הופך להיות אינרטי. הזמן הזה הוא זמן שהוא גם make sense קלינית, ובעצם במשך עיקר האקשן קורה פה ב-10.5 שעות של ה-active LED, שבעצם שם אנחנו מקבלים את הדיפוזיה הכי גדולה, ובעצם כל האלפות יכולות להתפשט ולהרוס את כל הגידול. עכשיו, כשיש לנו את זה, אז קודם כל יכלנו להשוות את זה עם סימולציות שמראות את ההתפשטות ושל הדיפוזיה של האלפות ושל הקרינה בתוך הרקמה, ואתם יכולים לראות שכשאני מאוד מאוד קרוב למקור, אני יכול לקבל עד סדר גודל של אלף או אפילו אלפי גרי. זאת אומרת, קרינה עצומה שתעשה שם חיסול מיידי. אבל אחר כך הפולוף הוא מאוד דרמטי, ובעצם אנחנו הגדרנו לפי התכונות של החלקיקי אלפא, שבאיזודוז של 10 גרי אנחנו מקבלים בעצם אזור שהוא אנחנו יודעים שאנחנו מחסלים באופן מלא, ואנחנו יכולים לראות גם איך זה נראה ברקמה ביולוגית, שאנחנו רואים שיש נקרוזה מוחלטת בדיוק שתואמת ל-5 מילימטר האלה. מה שעוד עובד לטובתנו, שברקמה בריאה, כמו שאנחנו רואים פה למטה, הדיפוזיה של אותם חלקיקי אלפא היא הרבה יותר קטנה, מה שאומר שאם הכנסנו בטעות או שלא בטעות מחט כזאת לרקמה בריאה, הנזק שם יהיה מינימלי, ובעיקר זה נובע מההבדל הווסקולרי, כמו שאנחנו יודעים, בתוך גידול, אז הווסקולריזציה היא די כאוטית, ולכן הדיפוזיה היא תהיה יותר איטית, והחלקיקים יכולים להתפשט לטווח יותר ארוך, לפני שהם נשטפים בדם, ולעומת זאת, באזורים הבריאים, אז הם נשטפים מהר מאוד בדם, ולכן הנזק שלהם יהיה מאוד מאוד מקומי. עכשיו, איך אנחנו מכסים גידול הרבה יותר גדול? אז אנחנו בעצם עושים treatment planning לפי GTV, CTV שאנחנו מקבלים מהדמיה של החולה, ועכשיו אנחנו מתכננים איך אנחנו מסדרים בעצם את המחטים האלה, כשכל אחד נותן לי סדר גודל של 5 מילימטר הרג, ואני בעצם דואג שיהיה overlap, שלא יהיה לי cold spots, ואז אני בעצם מכסה את כל הגידול, וככה אנחנו יכולים לחסות נפחים ממש של סנטימטרים רבים בגידולים. עכשיו, כל הפרקליניקה, היא אמרה 3, 2, אני הולך לפי, אבל לא יודע שאתם רוצים, אין בעיה. אז אפשר לספר פה עוד הרבה, ואני אנסה להריץ פה רק כדי שתקבלו תחושה איפה אנחנו נמצאים. אז באמת הפרקליניקה בשלב הראשון שלה, עוד באוניברסיטת תל אביב, הייתה לקחת כל מודל של סוליד טומר, ולראות האם הוא יהיה עמיד לחלקיקי האלפא. ואני יכול לגלות לכם שלא מצאנו אף סוליד טומר שיהיה עמיד לחלקיקי האלפא. והתקדמנו, ובעצם השלב הבא, ופה מגיע גם השיתוף פעולה עם הדסה ביחד עם פרופסור לוטם, שנותן לנו בעצם את היכולת, ואחד הדברים שגילינו, זה שהאלפא בנוסף שהוא טיפול לוקלי מאוד יעיל, יש לו גם אפקט סיסטמי, והוא יודע לעשות בוסט של המערכת החיסונית, ואנחנו יודעים שיש הרבה מחקרים שהראו שקרינה באופן כללי יכולה לעורר את מערכת החיסון על ידי הגברה של אנטיג'ן רפרזנטיישן, אבל באלפא, מכיוון שהוא פוטנטי, אנחנו רואים את זה בצורה מוגברת עוד יותר, וגם בחלק מהניסויים שעשינו אפילו head to head עם קרינה רגילה. אבל מה שאנחנו רואים פה בעצם זה שאנחנו משלבים את האלפא עם אימונוסטימולטורים, לא רק שאנחנו מצליחים לקבל אפקט מוגבר של אותם תרופות אימוניות, אלא שהאפקט הזה הוא בעצם ספציפי לגידול שבו טיפלנו, וכאן אנחנו יכולים לראות שכשעשינו re-inoculation
לעכבר שטופל בהתחלה בקולון קאנסר, והגידול שלו נעלם אחר כך, גם כשעשינו לו re-inoculation, שהשתלנו לו breast cancer, לא קרה שום דבר. ופה אפשר לראות עוד דוגמה איך אפילו דרך הספלינוסייטס ראינו שיש פה זיכרון. עכשיו רק כדי להראות לכם, לסבר את האוזן, ופה יש לנו מקרה של אוזן שבאמת הייתה פה בבית חולים בארץ, אז בעצם הרעיון הוא שאנחנו משתילים, פה יש לנו במקרה הזה, זה head and neck squamous cell carcinoma, שהיו שני גידולים באוזן, הבן אדם מבוגר בן 80, קיבל כבר רדיאשן, הפתרון היחיד זה היה להוריד את האוזן, ובעצם הצלחנו, כמו שאתם רואים פה, בהשתלה מאוד פשוטה, במשך שבועיים החדרנו 20 מקורות, ואחרי בפולו-אפ לא היה שום זכר לגידול. פה גידול בקרקפת שאפשר לראות גידול יחסית גדול, 48 מקורות, אחרי חודש של פולו-אפ כמעט לא רואים בכלל איפה היה הגידול, אין שום תופעות לוואי מעבר לקצת חוסר נוחות מקומית. פה מקרה יותר מסובך בלשון, oral cavity מי שיודע, בכלל גידולי לשון זה דבר מורכב ובדרך כלל מצריך דפורמציה משמעותית. פה שוב הצלחנו להציל את הלשון של הפציינט הזה, ויש לנו היום כבר 100 פציינטים כאלה. התחלנו עם גידולים שטחיים, פורסם ב-Red Journal עם תוצאות מאוד טובות גם באפיקסי וגם בסייפטי, ובעצם זה מוביל אותנו עכשיו לדור הבא בעצם לנסות את זה עם הרבה מאוד שיתופי פעולה בכל העולם. אז בעצם אם אנחנו עכשיו רק אני אמקד את הדיון לנושא של השיתופי פעולה הפרקליניים, אז אנחנו אפשר להגיד שאנחנו חברה שנמצאים כבר בשלב הקליני, אוקיי? אנחנו עושים ניסויים, והיום יש לנו בערך 60 סייטים בעולם שעושים ניסויים קליניים, כולל פה בערך 4 פרוטוקולים בהדסה בשלב כזה או אחר, וגיוס פציינטים שקורה כל הזמן. אבל מכיוון שיש לנו פלטפורמה טכנולוגית שיכולה להיות רלוונטית להרבה מאוד אינדיקציות, אז אנחנו בעצם באותו זמן שאנחנו עובדים בתחום הקליני, אנחנו גם עובדים מאוד מאוד חזק בפרקליניקה, והיעד הגדול שבעצם פה הדסה נותנת לנו את הידע ואת הנו-האו במעבדה של פרופסור לוטם, וגם ביחד עם פרופסור אהרון פופופצר, זה בעצם הרעיון שלנו, וזה גם קצת, אני מסתכל על האקוסיסטם, ומי שיודע, כולם מתלוננים כל היום על העלות המטורפת של התרופות האונקולוגיות היום, אנחנו מאמינים שברגע שאנחנו נצליח למצוא שילובים, כמו שהדגמנו בניסויים הראשונים, בניסויים פרקליניים, שילובים עם תרופות קיימות, במקום לבוא ולפתח באמת את ה-all nine yards של פיתוח של תרופות חדשות, אם זה checkpoint inhibitors חדשים או דברים כאלה שיכולים להיות יותר טובים, אנחנו יכולים לקחת את מה שכבר קיים ושהגיע לאיזושהי תוקרת צרוכית, אבל אנחנו נפרוץ אותה בשילוב עם ה-alpha therapy, אז בעצם אנחנו נצליח לחסוך פה ברמת ה-health economics מיליארדים, ואם לא עשרות מיליארדים רבים מאוד. ובעצם כרגע המטרה שלנו זה בעצם לעשות סקרינינג ולראות ברמה קודם כל הפרקלינית ואפילו באין ויטרו ואחר כך באין ויבו במודלים עכברים, איך אנחנו מסוגלים לראות מה עם השילובים שיתנו לנו את התנובה הגדולה ביותר, ובעצם איתם ללכת לשלב הקליני. שבוע שעבר בדיוק בהקשר הזה, שבוע שעבר לפני שבועיים גייסנו את הפציינטית הראשונה פה בהדסה בשילוב של אלפא דארט עם קיטרודה, שוב בסקוואמוס סל קרצינומה, ואם חושבים על זה, עם שילוב כזה שיצליח, יש שם סדר גודל של 15-20% הצלחה, אם אנחנו נצליח להפוך את זה ל-30-40% הצלחה, אז זה יהיה הצלחה אדירה. ובאמת העזרה שאנחנו רואים שאנחנו יכולים לקבל פה בהדסה ובמקומות אחרים גם ברמה הפרקלינית, זה קודם כל הידע שנצבר פה, שכמו שאתם מבינים ההתעסקות שלנו היא, אמנם אנחנו באים מתחום של הרדיו-אונקולוגיה, אבל יש פה התעסקות מולטי-דיסציפלינרית, ואומנם הצוות שלנו תוך כדי הקורונה גדל מ-30 איש ל-120 איש היום, אבל עדיין, ויש לנו אנשים שמדברים בכל השפות האפשריות, ממהנדסים וממדענים בכל התחומים, אבל כדי להיות מסוגלים לפצח את הנוסחה ולדעת מהם יהיו התרכובות הנכונות, אנחנו צריכים הרבה מאוד נורא שקיים פה באקדמיה, אם זה באקדמיות השונות באוניברסיטאות, אבל פה מבחינתנו כרגע באמת הדסה הפך להיות הב,
ולא הספקנו להזכיר את, את הניסוי שלנו בפנקריאס, שפעם ראשונה לקחת עם אנדוסקופ ולהחדיר את זה, וההרצאה, קודם כל שפוע על כל ההרצאות, היו מרתקות, ואני כבר רשמתי לי כמה נוטס של עוד חיבורים שייצרו רק מזה. אז תודה רבה. תודה רבה.